בוקר טוב, דוקטור קידר. בוקר טוב, אורנה. יותר משבועיים אל תוך לחימה, שהיא לא באמת לחימה, כי אנחנו בעיקר ממתינים בדרום, בצפון נותנים מענה נקודתי נקרא לזה. אני רוצה רגע לדבר על גזרה שלא דיברנו, לפחות אתה ואני לא דיברנו עליה מעולם, החות'ים. החות'ים בתימן. ראיתי שדורון כהן עורך מעריף בדק וראה שאנשים... החיפוש הכי פופולרי היה מה המרחק בין ישראל לתימן, עד כדי כך מוטרדים ופוחדים. בוא תסביר מי הם, איך הם מתקשרים. החות'ים בתימן זה בעצם שם, הייתי אומר, קצת מודרני, שנתנו לקבוצה בגלל שם משפחה של המשפחה השלטת, או המשפחה המובילה, שקוראים לה משפחת חות'י. השם האמיתי שלהם, הקודם שלהם, זה זיידיה. זיידיה זה כת שיעית, כי בשיעה יש הרבה מאוד כתות. זו כת שיעית שנקראת על שם זייד. לכן נקראת זיידיה, הבן המאומץ של מוחמד, והם כמובן טוענים שמתייחסים אליו, והכת הזאת חיה רק בעיקר בתימן, מכנים אותה שיעה מתונה. זאת אומרת, זה שיעה, אבל מבחינתה גם הסוניה היא איכשהו בסדר. זה איזשהו, הייתי אומר, גרסה מתונה של השיעה, לא ניכנס. זה החברה הללו. בתימן יש כמובן חלק אחר של האוכלוסייה שהם סונים. והבעיות בין הסונה והשיעה קיימות גם בתימן לאורך שנים. הקבוצה הזאת של החות'ים גרה בצפון תימן, באזור שקרוב לסעודיה, לגבול הסעודי. והחבר'ה הללו באיזשהו שלב החליטו לצאת כנגד המדינה. מדובר כבר בשנות ה-80, 90, תלוי איך מתחילים את העניין הזה, אבל לענייננו, הם פרצו במרד לפני כ-10 שנים כנגד הממשלה, הממשלה היסונית, ופתאום שני הכוחות האזוריים, הסוני והשי, נכנסו לפעולה. הסעודים, מדינה סונית, תומכת בממשלה, ואילו האיראנים, שהם מייצגים את השיעה, תומכים בזיידים חות'ים. וכל אחד מזרים נשק ותחמושת וסיוע אווירי. טוב, האיראנים לא מביאים סיוע אווירי, אבל מביאים כל מיני טילים וכל מיני כטב"מים וכל מיני דברים. ובסך הכל יצא מצב שהחות'ים הללו, הם נלחמים את מלחמתה של איראן כנגד הממשלה הסונית המקומית וכנגד הספונסרית שלה, סעודיה. הקבוצה הזאת טרללה את סעודיה במשך יותר מ-8 שנים. ירו עליהם בלי סוף טילים וכטב"מים, כמובן הכל מתוצרת איראן. והם אפילו הגיעו למצב של מיומנות בשיגורים ובדיוק, שהיה פעם, לפני איזה 4-5 שנים, הגיע איזשהו אורח לסעודיה, לאחד בשדות התעופה, ועשו לו קבלת פנים עם בימת כבוד ושטיח אדום ופמליה והכל, והחות'ים ידעו שהוא מגיע, ידעו גם מתי, כי כנראה ראו את זה בטלוויזיה, והם ירו מטח של טילים על הטקס. על הטקס. ברמת דיוק כזו? סליחה? ברמת דיוק עד כדי כך? לגמרי. עד הם לכך. יכולים? עכשיו, אני מבינה שאנחנו מעצבנים אותם מהסיפור האיראני כמובן, אם זה הקשר כמו תמיד בסוף, בסוף בסוף זה איראן, יש להם יכולת לראות עד כאן? אז ככה, רק לגבי היכולת הטכנולוגית שלהם, הם יום כן. אחד שלחו ספינת נפץ לא מאוישת, אבל מונחת מרחוק, לנמל ג'דה. הסעודי, לנמל הנפט של סעודיה, בג'דה. זה מרחק של, נדע, 800 קילומטר צפונה, מנמל חודיידה, איפה שהם שלחו אותה, את הסירה הזאת, לא מאוישת, מלאה בחומרי נפץ, מוכוונת מרחוק, תחשבי, עם רימוט קונטרול, ופיצצו את זה שם, ליד מתקן, הטענת נפט של הסעודים. הם מבחינה טכנולוגית, הם כמובן, איראן כנראה סיפקה להם את הדבר הזה, אבל התעוזה שלהם
היא לא נורמלית. הם הצליחו, הם אחד היעדים שלהם של פגיעה, זה שדה תעופה סעודי שנקרא טבוק. טבוק נמצא בצפון סעודיה, מול אילת, 60 קילומטר, בערך 50-60 קילומטר, ממזרח לאילת, דרום מזרח לאילת. זאת אומרת שאם לשם הם הגיעו, אז עוד קצת דלק, והם באילת, ועם עוד קצת דלק הם בדימונה. זאת אומרת, מבחינת... עכשיו מה, הם יושבים ומחכים לפקודות מאיראן, כשימאס לה מאיתנו? זה התוכנית האיראנית. התוכנית המשותפת של מלחמה כוללת בין איראן וישראל, כשאיראן מפעילה את כל המיליציות שלה בבת אחת, חמאס, חיזבאללה, האלה בסוריה, האלה בעיראק והאלה בתימן, כנגד ישראל, שכולם יפילו עליה מטר של טילים לא נורמלי, ענק, שישתק את המדינה תוך יומיים, בינתיים גם פלישות קרקעיות, כן, גם מה שהיה בעזה ומה שהיה, גם בצפון אמור היה להיות, על פי אותה תוכנית, וגם בגולן, ושדבר על בלגן בתוך הארץ, נוסח שומר חומות. ניגע, אני רוצה לחלק את זה לחלקים, תכף ניגע בכל אחת מהגזרות. כן. זה היה התוכנית הסתנית האיראנית, לארגן מתקפה מתוזמנת, מתוכננת, תוך איחוד כל הגזרות. אני פרסמתי על זה כבר לפני חצי שנה, מאמר, ואימייל שאפילו התראיינתי אצלכם. אני זוכרת, נכון, כן. על תסריט יום הדין של האיראנים. ומאוד כעסו עליך, אמרו שאתה זורע בעלה, ולמה להגזים? אני זוכרת. טוב, אני לא קיבלתי את זה מעצמי, התייעצתי עם המנורה. קלטתי את זה ממקורות מסביב. כך שבסך הכל הדבר הזה גם, תראי, תוכנית צבאית נגזרת בין השאר מיכולת. אם יש לך יכולת, אז הסבירות שתנצל אותה היא גבוהה. אם אין לך יכולת, אז לא סביר שתנצל אותה, כי אין לך יכולת. ולכן היות שידעו שיש להם יכולת, למרות שזה לא קל לחבר את הפלסטינים עם הסורים ועם הלבנונים, לחבר סונים ושיעים, כל מיני, כי חלק מהאלה הם חמאס הם סונים, חיזבאללה שיעים. אז יש הבדלים באג'נדה, ללא ספק, אבל הניסיון האיראני היה לחבר את כולם על הדבר הגדול האחד שכולם מוכנים להסכים עליו, זה הג'יהאד כדי לחסל את ישראל טוטלית. לא לחסל את הכיבוש של 67, אלא לחסל את הכיבוש של 48. וכולם מסכימים על הדבר הזה. ולכן כולם היו מועמדים להיכנס לעניין הזה, כאשר איראן קובעת את התזמון. על פי מה? על פי אינטרסים שלה כמובן. א', אפשרות אחת זה כאשר היא תותקף על ידי ישראל או על ידי אמריקה, או על ידי כל מדינה אחרת, בצורה קשה, הקורבן יהיה ישראל, או כאשר יש לה נשק גרעיני, היא יכולה לעשות מה שבא לה, מפני שיש לה תעודת ביטוח. זאת אומרת, בכל מקרה לא עכשיו. בכל מקרה לא עכשיו. בוא נפרוט את זה רגע. מה עשו חמאס? לקחו את היכולות שהאיראנים נתנו להם, את הנשק, את האימונים, את הכסף, ואת כסף גם דרך קטר וגם באופן ישיר. ולא חיכו. ואת התחמושת ואת הכל. והם עשו שבת לעצמם, או שמיני עצרת לעצמם, פעולה, עכשיו אגב הם טוענים שזה היה התוכנית הכללית, לעשות את זה בשבעה באוקטובר, ורק הם התקדמו וכל האחרים נשארו מאחור. זה קשקוש. זה מה שעכשיו חמאס טוענים, שזה לחלוטין לא נכון. בכל מקרה, הם עשו את זה, חמאס קידמו את התוכנית האיראנית, את הקטע שלהם בסיפור האיראני הכולל, הם קידמו בגלל, כנראה בגלל ההתקדמות של ישראל במסע ומתן עם סעודיה, אחרי שכבר קיבלו את הסכמי אברהם, וכאילו הולכים כולם לעקוף את הבעיה הפלסטינית ולהשכיח אותה ולזרוק לפח. ולכן הם החליטו לצאת לדבר הזה. איפה העניין? התזמון. למה לא עשו את זה בראש השנה, שזה היה גם שבת?
עם אותו מצב בשטח, או למה לא ביום עשו את זה כיפור. בראשון של סוכות, גם הוא היה שבת, וגם הוא היה כן. יום כיפור, למה עשו את זה בשמיני עצרת? התשובה פשוטה, בגלל המסיבת הטבע שהייתה שם. כן, זה לא, הנחנו. היא לא הייתה הסיבה למתקפה, היא הייתה הסיבה לתזמון. כן. לתזמון, המסיבה הזאת שהביאה לשם משהו בין 3,500 ל-5,000 אנשים, זה טרף קל, מכיוון שהחבר'ה הללו בשעות הבוקר המוקדמות, שכבר רואים את כולם, לא יכולים לברוח. כן, לכן הם תזמנו את זה לבוקר, ולא בלילה, בשתיים בלילה. כי בשתיים בלילה יש חושך, אז יברחו להם אנשים. בבוקר כבר יש אור, וכולם שם שיקורים, אוכל כמה קופנים, שלא דבר על דברים אחרים שלקחו במהלך הלילה, כך שהם בעצם הופכים להיות לטרף קל, ולמרבה הפלצות, זה מה שהם, לשם הם כיוונו. הם ידעו על המסיבה הזאת. א', זה באינטרנט. ב', הם, הפועלים שלהם, שהם היו שולחים 20 אלף כל יום, כאילו להביא כסף, גם היו שם, גם ראו את הדבר הזה. כי ראו את זה מהכביש הראשי, מ-232. ראו את ההכנות, שם, וגם עבדו על זה להערכתי כשבועיים, קודם לכן, לא מעט אנשים. להקים את הבמה, את הקונחייה מלמעלה, את השירותים, את החנייה, ואת כל ה... כל מה שקשור לדבר הזה, זה הכנות. הם ראו את זה. ולכן ידעו על הדבר הזה, חוץ מזה שזה אירוע שמתקיים פעם בשנתיים. והם זוכרים את זה מהשנים הקודמות. ועכשיו גם צריך להבין את הראש שלהם. מסיבה כזאת מבחינתם, זה אבי אבות הטומאה. המוזיקה. ותביני, את המוזיקה שומעים בעזה. כי זה מספיק קרוב, ובלילה שומעים את זה. ומה שותים שם, ואיזה מוזיקה, המוזיקה שם נקראת, מה שאני ראיתי באינטרנט, פסאי טרנס. אין לי מושג מה זה, אבל זה דבר נורא, ואני שמעתי משהו ביוטיוב, פסאי טרנס, זה מפחיד. מוזיקה נורא ואיומה. איזושהי גרסה מודרנית של, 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 של תזמורת, של, של, של מוזיקה אלקטרונית. אז, והם באו שם לחגוג, ועם השתייה, ועם האלכוהול, ועם הסמים אולי גם כן. שלא דבר על בנים ובנות, וכל הדברים הללו, מה לובשים ומה לא לובשים. וכל הפסטיבל הזה, מבחינת האיסלאמיסטים, זה אבי אבות הטומאה. אוקיי? עכשיו, לא כן, מצדיק. אבל העניין שלהם לא היה להטיף לנו מוסר וחינוך, ולחנך אותנו לצניעות ולענייני... יש פה תכנון ארוך טווח. לא, כי מה שקרה הוא... המסיבה הזאת עברה באינטרנט, כנראה, עברה בשידור חי, או שאנשים בעצמם, כן, שמו טלפון והראו לכל העולם איפה נמצאים ומה עושים בשידור חי, או שהאירוע עצמו העביר את עצמו ברשת בשידור חי. גם זה יכול להיות. אז מה עושים בנים ובנות בעזה? שומעים את זה, שומעים את הקולות, ומה עושים? הולכים ישר לאינטרנט בשביל לראות מה קורה שם. ומה שהם רואים, חדת ולא חרש. זאת אומרת, מבחינת חמאס, לתפוס כזאת מסיבה שנמצאת מתחת לאף שלהם, זה מצווה מהקוראן. גם לקחת את האנשים וגם את הבנות כבני ערובה, כי הם התכוונו לפלוש לתוך הנגב המערבי, עוטף עזה, ולייצב שם קו הגנה בתוך מדינת ישראל. ולהישאר. להישאר, לייצב קו הגנה, בינתיים לקבל אספקה, כן, מזון, מים, תחמושת, מתוך עזה, כדי לאפשר להם לשרוד, כאשר הם שמים את בני הערובה לפני העמדות שלהם, קושרים אותם שם כדי להגן על עצמם, מי אז לראות לתוך דבר כזה, כך הם הניחו. כאשר המסיבה נותנת להם משהו בין 3,500 ל-5,000 בני ערובה. ולכן הם תזמנו את ההתקפה לאותו בוקר, וזה נורא לחשוב על זה. אבל להערכתי, טוב, לא סיפרו לי את זה, גם לא השתתפתי בחקירות, ואני לא מכיר מה יצא מזה, אבל זו תחושתי, שאם אני מנסה להיכנס לראש של חמאסניק, שרוצה לעשות כזה פעולה, ומנסה לבחור את המועד הכי מתאים,
אז בכל יום אחר יש לו את הקיבוצים ואת המושבים. זה כל יום אותו דבר. מעט מאוד אנשים, יחסית, כן? אבל הנה בא להם כזה אירוע, שידעו עליו מראש, ומתזמנים אותו, מתזמנים את הפעולה לשם בדיוק, לאותו מועד בדיוק, כדי לתפוס את האנשים הללו, את הבנים ואת הבנות. אני רוצה להתקדם גם לגזרות וגם להיבט ששמחנו כל כך על הטכנולוגיה, על רואה יורה, על התצפיתניות, על המסכים, על טכנולוגיה שעלתה הרבה מאוד כסף, והתחושה שלי כל הזמן היה אפשר להעמיד מגדלי שמירה הכי פרימיטיביים, להגדיר טווח מסוים שממנו אין קרבה בכלל, לא חוצים אותו, כל מי שחוצה יורים בו. שמחנו כל כך על טכנולוגיה, מה זה אומר על המסקנות הראשונות אולי שצריך להסיק? שאין תחליף בעצם לאדם, ללוחם הפשוט, הרגיל? טוב, תראי, זה לא, אם את רוצה באמת לשים בני אדם, את צריכה להשכיב במערב לאורך עשרות קילומטרים, כן, מצפון הרצועה, או אם תרצי, מחוף הים, כן, עד מפגש הגבולות, מצרים, ישראל, שם בכרם שלום, מצרים, ישראל, רצועה, אז זה עשרות קילומטרים. אז אם את רוצה צלף כל 200 מטר, נגיד, אז תעשי חשבון כמה אנשים את צריכה באופן קבוע. ואת לא יכולה להגיד לאדם, תשכב שם יותר מאשר כמה שעות בודדות, אחרת הוא ירדם ומה הוא ישווה. זאת אומרת, פה בהחלט מדובר על, על, על מערכות שסמכו עליהן, גם הגדר, והיא גדר אקטיבית, זה לא סתם גדר. אלא מה? מה שלא היה בגדר הזאת זה מוקשים. מוקשים, גם מוקשים נגד אדם וגם מוקשים נגד רכב, יכולים היו אולי לעשות משהו פה, למרות שהם שולחים רכב אחד, כן, מכניסים הילוך, עוזבים את הרכב, נותנים לו לרוץ, הרכב מפוצץ את המוקשים, וקושרים אותו עם קבל, ואז מושכים אותו אחרי שהוא נפגע ומפרנת את המוקשים, מוצאים אותו אחוז ומפתח. זה לא קשה לפתוח שדה מוקשים, בייחוד אם הוא לא רחב, כמו שיכול להיות, אבל להערכתי גם צהל לא רוצה לשים מוקשים, כדי שהוא יוכל לפרוץ לרצועה מתי שהוא רוצה ואיפה שהוא רוצה, בלי להתחיל לפנות מוקשים, תחת אש. אוקיי, אז זה גם סיבות צהליות, אולי גם אפילו... אז אנחנו בעצם חוזרים עכשיו, בימים האלה אנחנו סומכים שוב על טכנולוגיה? תראי, זה לא רק טכנולוגיה, אפשר להוסיף גם טכנולוגיה, אבל גם כוחות. למשל, תעלת נונטט, תעלה חפורה, כן. שלפחות מונעת כלי רכב מלחצות את התעלה. איפה הבעיה? חלק לא קטן מהשטח זה חולות, זה חול. ואין אפשרות לעשות תעלת נונטט בחול, אלא אם כן אתה מבטן אותם עם בטון. כן. כי החול... מכסה אותו תוך שנייה, ורוח ומים והכל מוחקים כזאת תעלה. בגולן אתה יכול לעשות תעלות נונטט, מכיוון שהאדמה שם היא לא אדמת חול, זה אדמת לבה, אבל בחול אין משמעות לתעלה, אלא אם כן אתה עושה את זה בצורת תעלת בטון בצורת יו. אז יש דרכים איך לעצור את זה, וזה חיל הנדסה יודע לעשות את הדברים הללו, אבל עדיין, כל גדר שאין עליה שמירה, היא מקור לברזל למכור אותו. אבל זה... אפשר להניח שההוראות עכשיו שונות, התפיסה הביטחונית אחרת? רגע, את האמרה הזאת למדתי מהמדריך שלי להנדסה בפום, כשעשיתי בשנות ה-80. כן. הוא אמר, גדר בלי שמירה, זה מקור לברזל למכור אותו על פי משקל. וואו. עד דכך. אם אתה עושה גדר ואתה לא שומר עליה, שום גדר לא תעשה דבר. אפשר עם מגזרי טייל לפתוח אותה, לקרוע אותה. אפשר עם טרקטור, כפי שראינו, למשוך אותה ולדרוס אותה. זאת אומרת, גדר חייבת שמירה. כי גדר רק מעכבת, היא לא יותר מאשר עיכוב. והעיכוב זה שמירה. אני מקווה שהמסקנות הוסקו ודברים נראים שם אחרת. אנחנו ממתינים הרבה מאוד כוחות, והוויכוח האינסופי על זה, על כניסה או לא כניסה, שיש עזה עילית ועזה תחתית, שמחכה לנו שם
מערך ענק של התנגדות, אם זה מוקשים, כל המנהרות שהם יצאו מהן, האם לא נכון בעצם לתת להם, להטיל מצור מאוד כבד, לא הומניטרי, לא חושבת שאנחנו צריכים להידרש לעניינים מוסריים יותר מדי עם כל התמונות שמגיעות, ולתת להם להגיע למצב ממש של מצוקה, של החלשות, ולא לסכן את הכוחות שלנו בכניסה בשלב הזה. טוב, יש פה כמה משתנים שצריכים לקחת אותם בחשבון. דבר ראשון, באמת את צודקת שככל שעובר הזמן, הם מתבצרים, מתבססים, מקימים עמדות, מקימים מערכי הגנה, בורות ייקוש, מוקשים, מטעני צד, וככל שעובר הזמן, אז הכניסה תהיה קשה יותר מבחינת הבעיות שאנחנו נמצא בדרך. זה דבר אחד, לכן צריך כאילו לזרז את הכניסה. מצד שני, את רוצה להביא איזשהו פתרון לנושא החטופים. כן. וזה עלול לקחת זמן, והם ימשכו את הזמן, כדי לאפשר לעצמם להתבסס, כן? לבסס את ההגנה. ואת לא רוצה לפתוח במבצע כל הודעה, אולי, אני לא יודע, כל הודעה חטופים שמה, כדי שלא ייפגעו, גם מאש שלך וגם מהסכינים שלהם. מצד שלישי, העולם לוחץ לחדול אש, כי העולם לא אוהב לראות את הדברים הללו. דבר רביעי, זה הנושא ההומניטרי. בכל זאת יש שם, מה, כשני מיליון איש, שכך או אחרת חיים שם, אם אפשר לקרוא לזה חיים. והם צריכים לאכול ולשתות. וצריכים תרופות. אז מה, אתה תרעיב אותם למוות עד שחמאס יועילו לשחרר את החטופים? אז אלה... אתה מתאר תפקוד כמעט בלתי אפשרי. איך אנחנו יודעים, חלילה, אבל אני מעלה את זה, שבכל ההפצצות האלה שאנחנו מפציצים, איך אנחנו יודעים שלא פגענו חס וחלילה, חס וחלילה, בחטופים שלנו? אינני יודע, ואני... תראי, אתה... כשאתה פועל פעולה צבאית, אתה יודע שמפעולה צבאית לא כולם יחזרו חיים. זה, כן, אני לא חידשתי את הדבר הזה. אתה כמובן מנסה להוריד ככל האפשר את רמת הנפגעים, אבל אתה מביא את חשבון שזה קורה. גם החיילים שיוצאים לקרב יודעים שחלק מהם לא יחזרו. ואם יחזרו, יחזרו על אלונקה, במקרה הטוב או בתוך ארון, במקרה הרע. Okay. אז אם אני רוצה להגן עליהם ולהיכנס לשטח שהוא יותר שטוח, פחות מסוכן, מול אויב חלש יותר, אני צריכה עוד לחכות. אבל אם אני רוצה להציל את בני הערובה שלי, אני חייבת למהר. איך יוצאים מפלונטר כזה? אז שוב, בשביל זה יש ממשלה, בשביל זה יש קבינט ביטחוני, והם מקבלים את ההחלטות על פי כל הנתונים שהם מקבלים. כי לא אני, ואולי גם לא את, לא יודעים את כל הנתונים. לא רואים את כל מה שנעשה, לא יודעים גם, תראי, יש גם יכול להיות גם איזשהו תכתיב מצד ארצות הברית. תכתיב זאת אומרת, תעשו, אל תעשו דבר מסוים, אין יודע מה. אז אתה לא עושה דבר מסוים, אם הוא אומר לך לא תעשה, מכיוון שאת תשכחי שהארמדה האמריקאית שנמצאת בים, שומרת עלייך מפני חיזבאללה. אני לא שוכחת לרגע, אני רק פוחדת, שהסיוע הזה שאני מברכת עליו ומודה עליו, מעריכה אותו, הפחד שלי שהתכתיבים שיש, שכלולים בתוך העסקה הזאת, יכולים להיות בעייתיים באיזשהו שלב. את צודקת לחלוטין, ולכן בכל בוקר שאני אומר את ברכות השחר, אז בין השאר אני אומר, ברוך שלא עשה אני ראש ממשלת ישראל. שצריך לקבל החלטות שכולן, זה להחליט בין רע לבין רע יותר או גרוע יותר. ממש כך. אין החלטה טובה. כי מה שתחליט, הוא לא טוב. השאלה היא מה פחות לא טוב. וזה בעצם האלטרנטיבות. ויש מה פחות שונות, רע? ויש גישות שונות, ויש ויכוחים. בסוף הדבר צריך להחליט. ומי שמחליט זה... עכשיו תראי, לגבי פעולה... בעזה, מתי שהיא תהיה. אנחנו צריכים לביא בחשבון שפעולה קרקעית בעזה משמעותית תדליק גזרות אחרות.
אני רק רוצה לשאול שאלה קטנה. הפעולה הזו, אני שומעת את הרצי הלוי, הרמטכ"ל ואחרים, זאת אומרת, זה נשמע שזה רק עניין של זמן. זה לא אם תהיה או לא תהיה, זה מתי תהיה. אני צודקת? אם הייתי יודע משהו על העתיד, הייתי אומר לך. אוקיי, אבל טוב. אני עבריין, זאת אומרת, אני מתעסק עם העבר, אוקיי. ולא עתידן. אוקיי. תראי, מה שברור אבל, או מה שנראה, זה שפלישה קרקעית לעזה בהיקף גדול, עלולה בהחלט להדליק, אבל להדליק באמת, כן. גזרות כמו לבנון, אולי גם סוריה, עיראק וכו'. ועוד דבר, היא עלולה להדליק גם את הזירה הפנימית, שומר חומות 2. לגבי לבנון, אז אנחנו כבר נקטנו כמה אמצעי זהירות. דבר ראשון, פינינו את כל אזור הגבול מאזרחים, או כל פעמים כך זה צריך להיות, כדי לא לאפשר להם לפלוש באופן מפתיע, ולתפוס את התושבים של מצובה, או של שלומי, או של קריית שמונה, או מרגליות. אולי הסדר צריך להיות הפוך, אולי קודם צריך לטפל בצפון, ורק אז להיכנס. על זה עוד ניכנס. אז דבר ראשון, לקחנו מהם את היכולת לעשות את מה שחמאס עשו שם, ואני, ליבי אומר לי שגם לא יהיו פסטיבלים מוזיקליים בצפון בתקופה הזאת. אז לקחנו מהם את האפשרות הזאת. אבל הוא מחומש בהרבה מאוד טילים, גם ארוכי זהו, טווח. זה הסיפור. זה הסיפור, כי מה שקורה עד היום בין ישראל לחיזבאללה, שזה התקריות גבול פחות או יותר, זה לא חיזבאללה הגדול עם היכולות הענקיות שלו, של הערימה הלא נורמלית של טילים שיש לו, הוא יכול להמטיר על ישראל אלפי טילים ביום, לחסל תחנות כוח, לחסל מרכזי תחבורה, לחסל בסיסי צבא, בסיסי חיל אוויר, אלה דברים רציניים, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו צריכים להביא בחשבון שאם אנחנו נכנסים לעזה, לפחות זה מה שהם אומרים, הם יתחילו מלחמה גדולה. אנחנו צריכים להתכונן בגולן, מכיוון שהכוחות שנמצאים שם, הכוחות הפרו-איראנים, יכולים כן. לפרוץ ב-50 מקומות. ב-50 מקומות ביחד. האם אנחנו ערוכים לענות ל-50 פריצות בגדר? ולקחתי מספר שרירותי, אולי זה יהיה 60, אולי זה יהיה 40, אני יודע. אבל כמו שבעזה עשו את זה ב-20 מקומות בערך, גם שם יכולים לעשות את זה בהרבה מקומות. אז זה דבר נוסף. והחזית הפנימית, החזית הפנימית מחייבת. רגע, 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 אני רוצה עוד להישאר בצפון. אומר נתניהו, אם נסראללה ינסה, הוא יצטער מאוד, הוא יתגעגע לימים של לבנון השנייה. עכשיו צריך להגיד, לבנון השנייה לא הייתה הצלחה כבירה של ישראל. זה פצע מדמם עד היום, היו שם הרבה מחדלים גדולים מאוד, מימ"חים ריקים, עד התנהלות, עד הרבה מאוד דברים שלא החמיאו לנו, והתמודדות של העורף שלא צפינו, אני חושבת, את ההיקף שלה. יש לנו את היכולת, כשהם אומרים, נחזיר אותך לתקופת האבן, יש לנו באמת את היכולת, או שזה איזו רטוריקה מאיימת רק להישמע מאוד חזקים? טוב שאני לא יודע, וטוב שאף אחד לא יודע מה באמת ישראל מכינה ללבנון. אוקיי. כי אם היינו יודעים, אז הלבנונים היו עושים משהו כנגד זה. ישראל כנראה יש איזשהו משהו שאינני יודע מהו, שאמור להחזיר את לבנון לתקופת האבן. איך, מה, כמה ולמה, לא אני יודע, ואני מקווה שאף אחד שלא צריך לדעת לא יודע את זה. וזה בסדר. הסורים כמה הם מהווים סכנה מיידית בטווח קצר יחסית? זה לא הסורים כל כך כמו המיליציות האיראניות שנמצאות בסוריה. כן, אם כי אוקיי. לסורים יש משהו שבהחלט עלול לפגוע בנו, וזה מערכת ה-SA5, טילי SA5 שיש להם, טילים. שהם יכולים כן, גם להפריע לתעבורה האזרחית בלוד. הם יכולים לפגוע ב... כל אין סוף ההפצצות שלנו, כמעט מדי לילה, באזורי שדות התעופה, במקומות אחרים בסוריה, לא מנטרלים, לא מחלישים את כוחה? אנחנו תוקפים המון. כן, אבל אנחנו תוקפים בעיקר מחסני תחמושת ונשק שהאיראנים מביאים, ושל מעבירים, חיזבאללה כן. בסוריה. אבל זה אפשר להביא אחר. מגיע מטוס של מהן האיראני, ומביא טילים אחרים, אחרי שפיצצנו לילה קודם
מחסן שלם של טילים. זה דבר שהוא, מה שקרה, replaceable. אפשר להחליף אותו. וכשישראל פוגעת להם במסלולים, כדי שמטוס מסוים לא יוכל לנחות, לא בדמשק ולא בחלב, אז מתקנים את המסלול תוך שעה. אז המסלול כבר שמיש מחדש. זאת אומרת, כל מה שישראל עושה, אלה דברים שלדעתי הם בשוליים. ישראל לא יכולה לעצור זרימה של מיליציות איראניות לתוך איראן, לתוך סוריה. היא לא יכולה, מפני שהם באים, לא יודע, באים באוטובוסים, באים במסעיות, באים בטויוטות. ישראל לא פוגעת בדברים האלה בדרך כלל. ישראל פוגעת במתחמושת מיוחדת או דברים כאלה. כך שגם בסוריה יש לנו, עלולה להיות בעיה על הגדרות. יש גם עוד ידיעות על כך שכל מיני מיליציות מאיראק מגיעות, רוצות להגיע לסוריה, בשביל לתגבר את המיליציות שבתוך סוריה, כדי שיהיה יותר כוח בגולן. אז גם הגולן צריך לקחת אותו ברצינות, ולא להתאפס שם, בלי להתאפס לא מוכנים. אבל לדעתי, הזירה... אני יודעת, פנים ישראלית, אני רוצה שנייה אחת לפני כן על איראן. הסברת לי בעבר שהסיפור עם הקור, שזה לא קור אחד כבר, כל ההתנהלות של הגרעין, אמרת לי בעבר, תשכחי ממה שאת זוכרת עם הקור בעיראק, מכיוון שעכשיו הכל מתחת לאדמה. זה אחרת לגמרי. כבר לא מטוסים, אז זה משהו להוציא מכלל אפשרות? פעולה נגדם? אני לא יודע, לא מכיר תוכניות, כי אני לא נמצא במקום שעובדים על תוכניות, אבל הם למדו מהלקח, הפסיקו את הלקחים מהסיפור העיראקי, שתקפנו ב-81, כן. והם את החלקים הרגישים של התוכנית הגרעינית שלהם, הם הכניסו למתחת לאדמה. עכשיו, מתחת לאדמה זה לא שאתה יורד 10 מטר ואתה נכנס למתחת לאדמה. כן. תחשבי על הר שהוא גבוה נגיד קילומטר, כן. הם נוסעים בוואדי, ובוואדי כן. קודחים חור הצידה לתוך ההר, ועושים חלל בתוך ההר, כשמעל החלל, ובתוך החלל הזה עושים מה שעושים, כשמעל החלל יש קילומטר של הר. יש קילומטר של הר. כן. אין שום פצצה שיודעת לחדור קילומטר. קילומטר. יש פצצה שיכולה להיכנס 10 מטר, 15, 20 מטר. כלומר, פעולה נגד איראן זה אומר להיות שם בשטח, זה אומר... לוחמים מוסווים כן. שלנו שנמצאים ממש שם. ללא ספק. עכשיו, לא רק זה, גם הפתח, המסדרון שמוביל אל מעווה ההר, כן. זה לא קו ישר, כדי שאם תפוצץ משהו אז ילך, אלא זה זיגזג. כדי שאם אתה מפוצץ משהו בכניסה, אז גל ההדף כן. הולך ונחלש עם כל סיבוב, ומה שמגיע בסופו של דבר פנימה, זה הרבה יותר חלש ממה שהיה בחוץ. זה גם מעריך את כל ההתמודדות, זה הרבה יותר ארוך. גם יותר ארוך. יש הדלתות ברזל גדולות וכבדות לאורך המסלול הזה, מה שאומר שגם אם תפוצץ משהו בחוץ, גם הוא יהיה מאוד חזק, זה עדיין לא בטוח שייכנס פנימה גל ההדף. אוקיי? אתה בשביל לפוצץ כזה אתר, אתה צריך להביא כוח לאזור, להילחם אל היעד, להילחם אל תוך היעד, להילחם בתוך היעד, ובסופו של דבר לפוצץ מה שיש בפנים. זה לא פשוט בכלל. איפה העניין? איראן היא מדינה שהיא מאוד הררית, ותנועה בהרים מחייבת גשרים ומנהרות. כן. שיכול לנסוע. הרבה מאוד מהגשרים שם נבנו על ידי ישראל. עוד בשנות ה-60. הימים הטובים, שהיו קשרים. הימים הטובים, כן. ואני רוצה לקוות שבארץ נשמרו התוכניות. שמרנו את המפות? של הגשרים הללו והמפות והמקום וכל הדברים. מה זה אומר? שנגיד שיש לך איזשהו מתקן באיזשהו מקום, ואתה מסתכל על המפה ואתה רואה, או, אם אני מפוצץ את הגשר הזה, הזה, הזה והזה, וסותם את המנהרה הזאת, אז המקום מבודד. ואפשר להגיע אליו רק עם מסוקים. אז אתה מקודם, כן? מפוצץ את הגשר הזה, הזה, הזה והזה, מקריס את המנהרה הזאת,
והמקום מבודד, אתה מביא לשם כוחות, ואתה יכול לעבוד יחסית בקלות, בלי שמריצים לך תגבורות. אוקיי? אני רק אגיד במשפט לדור אגב, הצעיר מה שאולי שאמרתי צופה. כאן עכשיו, מה שאמרתי כאן עכשיו, אני לא מגלה שום סוד, שהאיראנים יודעים בדיוק, בדיוק מהם נקודות התורפה של כל אתר שלהם, שעלול להיות, כן, מטרה לתקיפה שלנו. ולכן לא גיליתי פה שום סוד צבאי. אני רק נותן איך החשיבה הצבאית, גם אצל תוקף, גם אצל מגן, כאשר מדובר בהגנה על אתרים רגישים בתוך אזור הררי. זה א' ב' של כל קורס צבאי. כך אנחנו מיד עוברים. בעניין הזה אין מנוס מלהביא מה שנקרא boots on the ground, כן, נעליים על האדמה, כדי לעשות את העבודה. אני רוצה לקוות שצהל יודע לעשות דברים כאלה. אני אגיד לדור הצעיר שבוהה בנו כרגע ולא מאמין שאתה מדבר על זה שישראל בנתה, שפעם פעם לפני המהפכה האסלאמית היה שלטון אחר, והיו יחסים אחרים בין ישראל לאיראן, והיו מעברים חופשיים וטסו וקיימו יחסי מסחר, והחלפה של ידע טכנולוגי, והיה שליט בשם השאה, והכל נראה היה אחרת לגמרי. היו יחסים אפילו ידידותיים באיזושהי מידה, והכל עכשיו שונה לחלוטין, אבל כן. אז אם למי שזה נשמע דמיוני... לשם הדיוק ההיסטורי, צריך להגיד שגם ניצני התוכנית הגרעינית האיראנית הם מאותה תקופה. אוקיי, את זה לא ידעתי. עכשיו אני בכוונה עיכבתי אותך כדי להגיע אל הדבר שאולי מאיים פה יותר מכל, הזירה המקומית, ערביי ישראל, יהודה ושומרון, מזרח ירושלים, מה קורה אם הם מתעוררים פתאום ומתקוממים? הם מסתכלים לראות מה קורה בעזה. ולפי זה הם יבינו לאיפה הם הולכים. ככה זה במזרח התיכון. אתה תמיד מחפש את הצד החזק כדי ללכת איתו. ולא להמר, כן, אתה יושב על הגדר, רגל פה, רגל שם, ותחליט בסוף, כשבוא נראה מי ינצח ונלך איתו. אוקיי, זה... מה לעשות? כשאתה חי באזור שבו אתה לא רוצה להיות עם המפסיד, כי אחרת יקרה לך מה שקרה למפסיד, אתה רוצה להיות עם המנצח. אם ישראל יוצרת תמונת ניצחון בעזה, וזה לא חייב להיות, כן, לחסל לגמרי את החמאס, מספיק שמראים שם הרס לא נורמלי, שכל אחד עם קצת שכל בראשו מבין מה יקרה לו, אם הוא מתחיל עם ישראל. אז זה מרתיע. זה לא אתה שאמרת, אם יישאר מחבל אחד לא ניצחנו? ודאי שהם ירצו לעשות תמונת ניצחון. אבל אני מדבר על אדם שנמצא במקום אחר, בלבנון, בסוריה, בעיראק, okay. או בלא יודע איפה בארץ. הוא מסתכל על מה שקורה בעזה, וישראל יוצאת מזה בשלום. זאת אומרת, יוצאת מזה בלי שהעולם גומר את ישראל. אז okay. ישראל היא מדינה מסוכנת. ישראל היא מדינה מסוכנת. אז אתה לא רוצה להתחיל איתה. אתה לא רוצה להתמודד איתה, ואתה נזהר. אתה יכול לעשות לי הבחנה בין ערביי ישראל לבין יהודה ושומרון, לא שאני אומרת חלילה שיהודה ושומרון זה לא ישראל, חס וחלילה, אבל יש איזה הבדל ממה שקורה שם, גם ראינו ניסיונות לשגר טילים, מה שלא היה בעבר, לבין הערבים במזרח ירושלים עם המעמד הבעייתי הזה שיש, שהם כאילו תושבים אבל לא יכולים להצביע וגם זה מקומם אותם. אנחנו רואים שלוש אוכלוסיות שונות, או ששוב מה שמאחד זה לא לסבול אותנו בסופו של דבר ולכן זה מסוכן באותה מידה? תראי, באופן סכמטי, שלוש האוכלוסיות שציינת, כן. מחולקות במה שנוגע לביטחון, יש הבדל גדול. Okay. מי שעוסק בבט"ש ביהודה ושומרון זה הצבא. מי שאמור לשמור על השקט במזרח ירושלים ובכל רחבי הארץ, זה הגופים האחרים, זאת אומרת משטרה, כן. סלש משמר הגבול, סלש משמר לאומי. אוקיי? שכולם אמורים להיות תחת המשרד לביטחון פנים, כאשר יהודה ושומרון הם תחת משרד הביטחון, כי זה צבא. אוקיי? כן. אז זה צריך דבר ראשון להבדיל מי אמור לקחת פה את האחריות. וגם לציין שמשמר לאומי זה משהו שעוד לא השכלנו להקים לצערי. איפה ההבדל?
הצבא מתפקד, צבא עובד, גדוד, שניים, שלושה, חטיבה, בסדר, יש, רואים אותם, זה ג'יפים, זה כלי רכב ממוגנים, זה חיילים, ורואים אותם, ומבינים בדיוק מי פה בעל הבית. לגבי שטח המדינה, הנוכחות של המשטרה, סלש, משמר הגבול, היא הרבה יותר קטנה. המשמר האזרחי, הוא בחזקת לא קיים. אני עוד לא ראיתי שום רכב ששייך לו. אני לא ראיתי... דפקטו, הוא לא קיים. שוב, אני אומר, לא ראיתי כלום. כולם מדברים על הדבר הזה, ואף אחד לא... כולם רק מברברים את עצמם לדעת בנושא הזה, ואין. ואם אני לא הבחנתי בזה, אז תאמיני לי, אף אחד בגליל ואף אחד בנגב ואף אחד בשום מקום אחר לא ראה אותו. ולכן כאן הזירה היא הרבה יותר רגישה. למה? כי היא הרבה יותר פגיעה. כי פה אין כוחות, ודאי לא כוחות מספיקים, כדי לטפל בבעיה גדולה שתהיה מתוזמנת בהרבה מקומות. וזה בהחלט פה עלול להיות שיום אחד יקום מישהו ויגיד, חבר'ה, יום הדין מגיע מחר בבוקר ב9. סתם, כן? ואז כל אחד עושה מה שהוא רוצה, עושה מה שהוא יכול. הוא מוציא את הנשק שקודם לכן הוא הרג את השכן שלו, היום זה יהיה נגדנו, או נשק אחר שיש, אפשר לדבר על אבנים, ועל דברים אחרים שיכולים פה לעשות נזקים לא נורמליים, כך שבהחלט הדבר הזה הוא בעייתי, ואני בכלל לא בטוח שהמשטרה פלוס משמר הגבול, יודעים לטפל בהרבה אירועים, כשאני אומר הרבה, זה יכול להיות הרבה מאוד אירועים, שמתרחשים בכל מקום כמעט. אז המפתח הוא שהם יראו שלא כדאי להם, שהם יראו שאנחנו חזקים ושולטים בעניינים, ולכן הם לא יעלו על דעתם. הסיפור הזה, הקטן, שהוא חזקים, לא קטן בעיניי, על הפיצריה. חזקים זאת אומרת, חזקים זאת אומרת, שהם יודעים שבכל מקום שהם יגיעו, עם כוונות זדון, יהיה מי שישקוף נשק ויתן להם כדור בראש. אני רוצה רגע להתעכב על העניין הזה של הפיצריה. כולם מאוד חייכו, כאילו זו אנקדוטה. בעיניי קרה שם משהו, גם עם עצם זה שהייתה תמיכה בחווארה, במעשים האיומים שהיו בעזה, ולא התביישו לקלוט את המודעה הנבזית הזאת, אבל גם העובדה שגם היה דילוק כאן על העניין המשפטי, הפצרית לא רצתה, ונתניהו אמר שבי בשקט במילים אחרות, והמיידיות הזו של השופל הזה שמגיע והורס ואומר עד כאן, לא ראינו דברים כאלה בעבר, לא מהירות כזו, לא בלי עניינים משפטיים, זה אומר משהו על המקום שאנחנו נמצאים עכשיו, האירוע לכאורה כאילו זניח הזה? תראי, בצרפתית אומרים, על הגר כמו על הגר. במלחמה כמו במלחמה, כן. במלחמה כמו במלחמה. ואני אינני מכיר את הנושא המשפטי, אבל יכול בהחלט להיות שכשמוכרזת מלחמה באופן רשמי, אז הרבה מאוד מהדברים שהם אסורים בעת שלום, הופכים להיות מותרים, כדי שמדינה הכריזה מלחמה. כנראה שעל זה מתבסס נתניהו, בכך שהוא לא שועה לייעוץ המשפטי, שהתרגל להיות מקבל ההחלטות במדינה הזאת. גם הפסיקו את נועל להקש בגג. נכון. זאת אומרת, כל מיני דברים שנכפו על ידי המערכת המשפטית לאורך השנים, נעלמו במלחמה, כנראה בגלל זה, ברגע שהכרזת על מלחמה, אז אתה לא כפוף לדברים הללו, הכללים משתנים. זאת אומרת, הטרמינולוגיה הזאת יש הרבה מאוד משמעויות, העובדה שזה מוגדר כלא סבב, לא מבצע, אלא מלחמה שממש מאפשרת לנו טווח פעולה הרבה יותר רחב. עכשיו עולה השאלה הגדולה, מצב של מלחמה, מה הוא אומר לגבי ביטחון פנים? זאת אומרת, האם במצב של מלחמה, אזרח שמגן על השכונה שלו בכפר סבא, יכול לראות באנשים חשודים, ואז תעמוד לו ההגנה שהוא פעל בתוך מסגרת של מלחמה, על בסיס חשד סביר למעשה לא יודע מה, האם גם שם המלחמה מגיעה? זאת אומרת, מצב המלחמה משפיע גם על הדבר הזה, וזה בהחלט משנה את ההתנהגויות. איפה הבעיה? יחידות מקומיות
מה שנקרא כיתות כוננות, כן. צריכות נשק. צריכות נשק, והיום מה שאולי יש בידי אזרחים זה אקדחים. מה אתה עושה עם אקדח כשמולך עומד נשק ארוך? M16, קלצ'ניקוב או דברים דומים, או אפילו קרלו, שיכול להיות גם אוטומט. זאת אומרת, כיתות הכוננות שנמצאות ביישובים, בין אם זה קיבוצים, מושבים, או יישובים קטנים, או יישובים גדולים, הם כוחות שהם בתיאוריה. מה, כל שכונה מאורגנת כיחידה צבאית? יש עמדות ירי? יש נשקייה? יש אימונים? מי בכלל, יש מפקד? יש מכשירי קשר? זה נקרא להיות מוכנים בהיבט המקומי. נו, מה מתוך זה קיים? לא יותר מדי. זאת אומרת שכאן אתה צריך להתחיל להביא בחשבון שאם אתה מתחיל מבצע קרקעי בעזה, אתה עלול להדליק כן. גזרות אחרות שבכלל לא בטוח שאתה מוכן שם. ואז אתה אומנם אולי יכול לנצח את חמאס בעזה, אבל אז אתה תהיה מול בעיה הרבה יותר גדולה במקומות אחרים. ולכן כאן מי שצריך לקבל החלטות, צריך לקבל למשל כל מיני ערבויות, שלמשל לא יהיה תגובה מלבנון, לא יהיה תגובה מאיראן, לא יהיה תגובה משם, והחזית הפנימית רגועה ותמשיך להיות רגועה, לא יחסמו צירים, לא יפילו עמודי תאורה, לא ישדדו, לא ישרפו ולא יהרגו, או ההפך. כן, בסדר הפוך, לא יהרגו ולא כל הדברים האחרים, כך צריך להיות. וכאן אני בהחלט מזכיר את חברי וידידי, פרופסור אבי הר אבן, שנשרף בחיים באקו, באירועי שומר חומות. כך שבעניין הזה, בהחלט צריך להסתכל גם על החזית הפנימית, ולשאול את המשטרה, שהיא ממונה על כל האירוע הפנימי, שאלות נוקבות. איך אתם מתמודדים מול 500 אירועים ב-500 מקומות שונים? תראה לי 500 ניידות לפחות, תראה לי, לא יודע, אתה צריך בכל אירוע 10 שוטרים, תראה לי 5,000 שוטרים שמוכנים בכל רגע להגיע לכל מקום, תראה לי כלי נשק, תראה לי את המכשירי קשר של כולם, שכולם יכולים לדבר אחד עם השני. יש פה אירוע שאני לא בטוח שאנחנו מוכנים אליו. ואם העיכוב של הכניסה לעזה נובע מהדבר הזה, אז ייתכן שזה סיבה טובה. אני רוצה לשאול, אנחנו ממש בדקה האחרונה, אם מותר, במקום האישי, מוטי קידר, האבא, הסבא, איש אמוני, בארץ ישראל, הולך לישון בשקט בלילות האלה? תראי, כולנו פה תלויים בדבר אחד ויחיד. והוא שמדינת ישראל מתפקדת כמדינה. יכול לתפקד טוב יותר, פחות טוב, גם אנחנו לא מושלמים, שום דבר לא מושלם, אבל אם המדינה מתפקדת כמדינה, אז אין לנו שום מקום אחר בעולם שהוא טוב יותר. תראי, למרות ההפתעה שהייתה בשמיני עצרת בבוקר, המדינה, בסדר, חטפה מכה, פקחה את העיניים, הבינה מה שקורה, ועשתה מה שצריך. לקח יום, לקח יומיים, מה לעשות, פה מדובר במילואים, וניקו את עוטף עזה, ועכשיו 100 ימים על עזה, הורסים שם את כל מה שרק אפשר, והמדינה מתפקדת. חשמל יש לנו, מים יש לנו, הרמזורים בכבישים פועלים, אספקת מזון לחנויות פועלת, לפחות, אני לא מדבר על עוטף עזה ועל בצפון. כן. אני אומר, המדינה בכלל, כמדינה, חיל האוויר מתפקד, הצבא מתפקד, הפיקוד מתפקד, בסדר, יום יבוא, אחרי שהכל ייגמר, תעשה חשבון מי תפקד בסדר ומי כן. פחות, ותסיק מסקנות. אבל למרות המכה, ולמרות ההפתעה, ולמרות הבלגן שהיה ביום הראשון, והעבדות הנוראות והיומות, המדינה לא קורסת. והייתי אומר אפילו ההפך. כל מיני בעיות שהפריעו לתפקוד שלה קודם לכן, כמו ההפגנות וכל הבלגן שהיה פה לפני כן, הכל נעלם.
למה נעלם? כי כולם מבינים שיש עכשיו משהו גדול הרבה יותר, חשוב הרבה יותר, והניחו הצידה את כל השטויות. אני מקווה. אוקיי, חלקית, נכון. יש כאלה שעדיין מתעקשים, אבל... אז יש אנשים שממשיכים לקדוח חור בדופן הספינה, למרות שמבינים שעוד מעט המים ייכנסו, אם הם ימשיכו. אבל בסדר, צריך להקטין להם את הלהב של המקדח, כדי שלא יעברו לצד השני, וזה הכל. עדיין מותר להם לעסוק בנגרות, על ידי קידוח בדופן הספינה. חוק יסוד, חופש העיסוק. זאת אומרת, שעדיין אנחנו דמוקרטיה, ועדיין אנחנו מאפשרים ביקורת, ועדיין מאפשרים, והכל בסדר. לא הכל, יש פגמים, אבל המדינה מתפקדת. וכל עוד המדינה מתפקדת, אני ישן כמו שצריך. אוקיי? כך שבעניין הזה, זה הקריטריון. האם המדינה מתפקדת או לא? זה לא, עבדות היו נוראות ואיומות. גם תראי, גם לפני 50 שנה, במלחמת יום כיפור, המדינה הופתעה בצורה לא נורמלית, וגם אז, כן, נהרגו לו עלינו כ-3,000 איש. נו, אז המדינה קרסה? אבל התמונה הזו של תינוקות ונשים וילדות וקשישים... היא מזוויעה. היא מזוויעה, היא קורעת את הנשמה. אבל מצד שני, היא גם נותנת כוח. היא נותנת מוטיבציה. כי מה שאת רואה היום את הגיוס של 150%, כן. לדעת, יש בכי על היעדר ציוד בצבא. איך את מצפה? אני אמרתי, איך יכול להיות אחרי הסיפור עם לבנון השנייה, ואז הבנתי שהתגייסו מעבר למכסה, ואין פשוט מספיק לתת להם. אם הימ"ח, כן, המחסן חירום של היחידה מחזיק 100% של הציוד, מה יעשו עם 150 אחוז של גיוס, או 130? גם 101% יהיה אחוז שלם שלא יקבל ציוד, כי אין ציוד, על כל פנים לא מיידי. זאת אומרת, אז זה הגיוס שהוא מעבר ל... תוסיפי לזה את כל ההתנדבות שאנחנו רואים עכשיו, תוסיפי את החרדים. מדהים. והחרדים שעכשיו מתגייסים באלפי, וצריך להבין את הראש הזה, לדעתי, הציבור החרדי יהיה שונה לחלוטין אחרי המלחמה הזאת. לדעתי, יש שם רוויזיה של הרבה מאוד דברים, ותראי, למה מתגייסים? מה זה? מה שונה עכשיו מקודם? עכשיו הם מרגישים שהגיע הזמן לכנות את המצב כמלחמת מצווה, שבה יוצא חתן מחדרו וחלה מחופתה. כן. אפילו חתן מחדרו, אדם שעומד להתחתן, מבטל את הכל והולך למלחמה, ואפילו קלה, שימי לב לגיוס בנות, קלה מחופתה יוצאת בשביל להתגייס, כן, למאמץ המלחמתי, אז אולי לא תיקח נשק ולא תראה, אבל היא תהיה, כן, במקומות... עושים כל כך הרבה דברים, אין... ודאי. אי אפשר... ולכן אני אומר, התחושה הזאת, שעכשיו הגיע הזמן של יוצא חתן מחדרו וחלה מחופתה, זה מה שהיום עובר במגזר החרדי. זה התחושה הזאת. ולדעתי הדבר הזה ישנה באופן מדהים את ההתנהלות של המגזר הזה. עוד הדברים ישתנו, אני אינני יודע מה יש שם בעתיד, כי אינני צופה עתידות. אבל כבר עכשיו אני שומע את הבז שהולך במגזר החרדי, כמו גם במגזרים אחרים, שפתאום גילו שהבעיות שלנו זה לא הסמכויות של היועץ המשפטי, או הרכב הוועדה ל... צמצום עילת הסבירות, סבירה בעד הסבירות. כן. את אמות הסיפים. ולדעתי, כל מי שחתם על מכתבי הטייסים ומכתבי ה-8200 ומכתבי הסייבר והכל, לדעתי עכשיו ירצה למחוק את זה מהספרים, כדי שלא יראו את הדבר הזה, כי הם מתנדבים. הם מתנדבים. כולם. למרות שכתבו מה שכתבו, הם מתנדבים. אוקיי? אז להערכתי, יש להם איזושהי בעיה עם הדבר הזה. אז נכון שיש איזשהו קומץ של אנשים שימשיכו לצרוח, אבל העגלה ממשיכה, והיא מתפקדת. טוב יותר, טוב פחות. חטפה מכה, ממשיכה. דוקטור מרדכי קידר, תודה על הבוקר הזה, על השיחה כל כך משכילה ומפורטת. אני מאוד מודה לך. תודה רבה, אורנה. יום טוב. יום טוב, להתראות. עד כאן, ערוץ טוב, מוזמנים לשידורים הבאים שלנו בעזרת השם, שתהיינה בשורות טובות וימים שקטים.